יש לכל פעמונים מדים, וכדי לשמוע אותו צריך להחליש קצת את הרעש ולעטות לב ואוזן. כל אהבה, מראטון של 12 שעות שידורים עם אנשים נפלאים. בוא נדבר על אהבה ונקשיב לשירי אהבה ונתחבר באהבה. הכל על הכל אהבה. צהריים טובים, כאן אירי זוהר וייץ, ביום השידורים המיוחד הזה בנושא אהבה. בקוביית שידור זו התוכנית הראשונית הייתה לדבר על אהבה והזדמנות שנייה. היה אמור לשדר לצידי רואי שוחט, אבל החלטנו כתקדים לתת לו לאכול צהריים, מאחר והיום הזה הופך להיות אוהב וארוך. אז אני כאן איתכם, אירי זוהר וייץ. בהגדרה שלי אני מנחה, מטפלת, מרפא, מתקשרת, יועצת ויוצרת קלפי ואהבת. קלפי ואהבת אלו הם קלפי טארוט, מודעות והשלכה שאני יצרתי, קלפים מקוריים שעברו אליי בדרך לא דרך, תקשור או איך שתקראו לזה, לפני כשבע שנים. ואין יותר מתבקש מזה להגיע כאן לאולפן יחד עם קלפי ואהבת, ודרך תורת ואהב אני מכנה אותה, ולדבר איתכם על אהבה בכלל ואהבה בחדר הטיפולים. אני משערת ומעריכה שהמון קולגות, חברים, אנשים שבאים מעולם הרוח, המטפלים, מרפים, מתקשרים, ימצאו בשידור הזה עניין. קלפים שלי מתורגמים באנגלית ועובדים איתם גם יועצים וארגונים, הם מביאים את האג'נדה שלהם והדרך השונה. אז מה זה אהבה ולמה אהבה, המילה הזאת היא חוזרת אין ספור במקורות, היא דרך אגב ואהבת מקועקע ככה על פרק יד ימין שלי ברמה האישית, לחיות מתוך ערך של ואהבת לרעך כמוך, האמונה שלי שזה הבסיס מעבר לכל דת, רוח, נשמה, זה כל מה שמנתב את קלפי ואהבת. אז למה באמת אהבה הופכת תמיד איך שהוא למרכז ולעניין הכי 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 חוזר בחדר הטיפולים? מה אם רבים לא יחבו את המילה הזו, נכון? את הרגש הקמאי הזה. ובכן, אני רוצה להביא לכם כאן כמה סיפורים שכולם כמובן באישורם של המטופלים ובשמות בדויים, כמה סיפורים מחדר הטיפולים, שלא משנה כמה יגיעו המטופלים אליי לקליניקה עם סיבות כאלה ואחרות. אני תקוע בעבודה, הוא לא מבין אותי. רובם, אם לא כולם, תמיד מתחילים ומסתיימים בבירור שלי דרך הקלפים. מה קורה שם? בעניין אהבה. אהבה, כשאני מדברת על אהבה, זה לא אהבה רק על מערכות יחסים, אהבה עצמית, בני זוג, הורות, אהבה במקום העבודה. האמונות שלנו נשתלות בנו בכל תא ותא בגופנו, ומשפיעות על הערך של אהבה בחיינו. ומה זה אומר? כדי לבדוק מה לא עובד בחיים שלכם, אני בודקת אילו אמונות מגבילות אתכם וטעונות בכם. עוד מהחיים האלו, ברמת הבסיס, הילדות, כל מה שהחברים והפרטנרים הפסיכולוגים מדברים, היכולת הזו שלי להביא את עולם הארגון כמשווקת או מנהלת שיווק בדימוס, יחד עם היכולות שלי כמתקשרת ואשת רוח, הן יכולות שגורמות לי לפרוס את הקלפים בפריסת פאזל מיוחדת, ולהבין מהן האמונות שהוטבעו בכן בחייכם. כשאני, אם הייתם אומרים לי לפני שבע שנים שאני אבחן יחד איתכם בתוכנית הזאת את מושג אהבה בחייכם וסתמך על גלגולים קודמים, אני הייתי צוחקת יחד איתכם. כשאני אעסוק ואמין בנוכחות, בקיימותם בכלל של גלגולים קודמים, קשה לי מאוד להאמין שלפני שבע שנים הייתי מתחברת לעניין הזה, וגם היום בעולם הרוח
מי שמכיר אותי, יש בי הרבה הרמות גבה לגבי אנשים שמשתמשים בכוחה של מילה, עם כל הכבוד והערכה אליהם. כי היכולת לצלול ולבדוק את האמונות שקיימות בכם מחייבת אחריות קפדנית. אז אני בודקת איזה אמונות יושבות בכם ברמת הבסיס. בחיים האלו, מה שאמרו לכם כילדים, האמא הגננת, הקהילה הקיבוצית, החברה, כל מילה יש בה כקסם וככישוף להטמיע ולהפוך אתכם למי שאתם בענייני אהבה. אני בודקת איזה אמונות הגיעו אליכן כצידה מגלגולים קודמים. מה היה שם? ברגע שאני מבצעת בדיקה וגרידה אמיתית של אותו סיפור שכבר לא משרת אתכם, אני מייצרת מציאות של חיים שלכם שבה אתם יכולים לממש כל זכות או רצון לחוות את עצמכם אהובים, נאהבים, למגנט לחייכם, אהבה אמיתית, צהורה, שראויה לכם. ואני בודקת גם אילו אמונות יושבות אצלכם ברמה הגנטית, הנשמתית. אמונות יכולות לעבור אליכם בחלב האם שלכם, ה-DNA שאתם נושאים. וברבים מן הטיפולים, כשאני בודקת את נושא האהבה, אצלכם, זה יכול להשפיע על החיות שלכם, החברות, סליחה, לא החברות, פחות, בני המשפחה האהובים. הרבה חושבים שאני מתעסקת רק בטטה הילינג, טטה הילינג תופסת פינה חמה בטיפולי האהבה אצלי, אבל אני בדרכי שלי ויחד עם קלפי ואהבת והבריאה ותורות שמניות קדומות אחרות, אני מבצעת תיקונים בנושאי אהבה. אני אתחיל, בוא נתחיל אחרי כל הרקע הארוך הזה לגבי העשייה שלי, שבאמת חשוב לי כל הזמן להסביר למי שמגיע או מאזין לי מה נעשה שם. שוב אני אומרת, כדי לאהוב את עצמכם, אל תאמינו לאף אחד. קודם כל תקשיבו ללחש גלי הלב שלכם. כדי להיות באהבה עצמית אמיתית, ככל שיהיה בכם ערך עצמי, תוכלו להקשיב יותר ויותר לניגון הזה שמתנגן בלב. ואיך רועי אמר בפרומו, לכל האהבה הזה. כל האהבה הזה נשמע ככל שאתם מנפים ומנקים דברים שלא משרתים אתכם. בואו נתחיל בסיפורים שהגיעו אליי לחדר הטיפולים, דווקא בשאלות שצצו מעולם הקריירה והעבודה. מה לאהבה? וארגונים ותאגידים, מה לאהבה ולחדרי ישיבות. אחד המקרים הגיע אליי חבצלת, שם בדוי. הגיע אליי בחורה מרשימה, תואר שני בייעוץ ארגוני, מנהלת בחירה בחברה מאוד מוכרת, שחוותה תחושת תסכול נוראית, גם בעולם, במערכות היחסים שלה ואהבה, וגם בעולם העבודה. מסתבר ששמה הולך לפניה, היא ראויה לשבח. וכשאני בחנתי דרך קלפי ואף, דרך התצרף הזה של הקלפים, מה שם קורה בעולם העבודה, כדי להבין מה שקורה במסגרת הפרטית שלה ובמערכות יחסים, נמצא יותר ויותר דרך הקלפים שחבצלת, מגיעה, מה זה מגיעה? אפה ונוסקת בארגונים שהם בשלבי התאבות. אתם מכירים את אותם ארגונים שרק מקימים אותם, מחפשים את אותה יועצת, אישית, צעירה, מזכורת כזו נחמדה, טובה לה ולהם, והיא בונה את המערכת ובונה ובונה. ומתי היא חשה את הצורך הכי, הכי, הכי בוער לעזוב את אותה מערכת שהיא לא מרגישה מעורכת ונאהבת. אבל איך אפשר להיות לא מעורכת ונאהבת אם היא מצליחה לבנות כל כך יפה ושמה הולך לפניה? ובאמת בפריסת הקלפים נמצא ששלב העזיבה, שלב הפרישה שלה ביוזמתה שלה, או הרבה פעמים גם הממונים מעליה עזרו לה לדלג ככה בחגיגיות מן אותה מערכת, הוא תמיד נעשה בשלב שהמקום הארגוני או המערכת הארגונית, הארגון היה במצב יציב,
עובד, מתקתק, מצב של שגרה. במערכות האמונה שנבדקו, נמצא שאני נאהבת ואהובה רק בשלבי הרס. כשהיא משנסת מותניים, חבצלת, כשהיא המזון העוצמתית, שהיא יצירתית, מאותגרת, עומדת במצבי לחץ, אותה ילדה שגדלה בבית, שלא נמשיך ונלאה, בבית רווי עם אתגרים, חוותה את ההכרה והאהבה מאם המשפחה, כאשר היא הצליחה לנהל את הבית במצב הישרדותי. פעמים רבות ואחרות נמצא גם שאותה חבצלת יקרה, שהיה לה קושי לחוות את עצמה לנאבת במצבי שגרה, בחרה גם להיות בארגונים שהם היו בשלבי מידע ונפילה. הרבה פעמים היא גם מצאה, בחרה מקומות שבאופן מודע או לא מודע, תחושת בטן אמרה לה שהם עשויים עוד חודש, חודשיים ליפול. וכל הביטחון הכלכלי שלה יכול לרדת לטמיון. ובכל זאת היא בחרה להיות שם במקום הזה של הנפילה. כי גם שם היא תשנס מותניים ותעזור לחבריה שם להציל את אותו ארגון. כמובן שטיפול, שליפה, עקירה, גרידה מסיבית של כל מערכות האמונות האלה, שחררה את חבצלת מהצורך להיות נאהבת רק במצבי הישרדות. אותה חבצלת מדהימה היום נמצאת בארגון שהוא פועל, מוכר. כמובן שהיא כן בחרה תפקיד שמחייב, אי אפשר להעלים לגמרי, לטשטש או למחוק את האיכות, אני אפילו אומרת. איכות לעמוד במצבי אתגר זו איכות. אבל פחות ופחות היא יצרה מציאות של תלישות ומצבי הישרדות. היא צריכה לפתח מערכות יחסים, גם את מערכות היחסים שלה, כמו ארגונים, היא בחרה ככה, או כאלה שהן כושלות, סופיות, לא בטוחות. היום חבצלת מחזיקה בעבודה קבועה, משגשגת, ומערכת יחסים, שכנראה עוד מעט ארוך את מסיבת הרווקות שלה באהבה גדולה. זו דוגמה אחת לאהבה והצלחה, אהבה וקריירה. הורות ואהבה. הורות ואהבה. מגיעות אליי נשים, משום מה, לא יודעת למה, אני ילדה בת 23 שכבר הרתה בגיל 23, כמו ג'ק רובינסון, ופופס, והרתה, מגיעות אליי נשים עם מצבי עקרות, למשל. יש לי חיבה לאותם נשים האלו. חיבה לא הופכת את עצמי איזה בבא ש... גורמת להם להיקלט להיריון, או אפילו להתחיל בתהליכים שהם חוץ גופיים, שהם אימוץ, או כל דבר שדומה, שיכול לממש את רצון האימהות שלהם. מגיעות נשים שטמאות ולא מבינות מדוע ולמה, על אף שכל התערבות כירורגית, נשמתית, תמיכה סביבתית, הן עדיין לא מצליחות להירות. אחת הפעמים הגיעה אליי אדווה, בחורה בשנות ה-40, קרוב ל-40 לחייה, עם כמיהה עזה לילד. ובבדיקה תמציתית של אמונות שישבו בה, שמבוססות על בסיס האהבה, נמצא בילדותה שלה, של אותה יקרה, של אותה אדווה, נמצא שאותה אדווה כילדה חפתה את עצמה כעול, על הוריה ועל אימא. להיות ילד, בפרשנות שלה, היה להיות עול. אותה דווה, היא אוהבת אדם, היא מובילת שינוי ערכית בארץ, והפחד, הפחד הזה שבער בכולה, להראות, להביא ילד לעולם שבו הוא יהיה עול. להיות ילד בעולם שבפרשנות שלה, בבדיקת אמונות, העולם הוא רע. גם אם הייתה עושה שמיניות באוויר ומפרפרת עוד שנים, ובאמונה גדולה, שהיא מאמינה בכל רמה חבריה, שיהיה לה ילד, היא מאמינה.
לא הייתי רואה באופק שום אפשרות במצב כזה של הוויה להביא ילד. וברגע שנוקטה כל אמונה כזו, שאומרת שילד הוא עול, שנראתה על פי תצרף קלפים, רבע לפי הקלפים אני יכולה לפתוח מקום האם בחיי האב, מקומה בשרשרת האחים, מהות הזוגיות של ההורים, חוויות שהיא חוותה, קלפי ואהבת, הם מיני חיים. אם עושים את הפריסות נכון, אפשר לדעת על כל מערכת יחסים וחוויית אהבה. אז אחרי שבדקתי בפריסות הקלפים וראיתי את חוויית האהבה שלה כילדה, למה לא להפוך את זה שילד הוא הקלות של הקיום, וילד הוא אהבה, והיא ראויה לאהבה. והיא לעולם, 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 אוקיי, היא לעולם לא תהיה כמו אמא שלה. אם לא אחת מתוך שבע מטופלות מגיעות אליי מן הפחד העמוק הזה, אני כמו אמא שלי. אז היא לא כמו אמא שלה. והיא לעולם לא תאלץ לגרום לילדיה לחוות את עצמם כעול. וזה סיפורה של אדווה, אדווה, אני משערת, ואפילו רוצה להתחייב, טיפול מאוד טרי, שבתקופה של פרק של 4 חודשים היא תהרה, מקרים דומים היו, אבל אין פה שהיא חובת הוכחה, אלא אמונה שמגבילה ושוחררה. בוא נדבר עוד על אורות ואהבה. אם כל אחד יבדוק את האמונה שהאהבה היא שמירה קיימת בתוכו. אתם מכירים את התחושה הזו? אני למען ילדיי באש ובמים. אני אהיה הגשר מתחת לרגליהם. כמה נשים ואימהות חוות את תחושת האימהות העוצמתית, האדירה הזאת. אין יותר יפה מזה לראות אימהות לוויתית כלוויה. אבל בואו נסתכל על הצד כשמגיעות אליי אימהות מתוסכלות במערכות יחסים, עם בני נוער. צעילי מעבריד, ואומרת להם, אני הכי חופש, אני הכי אהבה, למה צעילי מעבריד? כשאני בודקת במסלול החיים שלה, מה פרשנות האהבה בעבורה, האהבה האמאית, יוצא שהאהבה היא שמירה. וברגע שאתם שומרים, וברגע שאתם מגנים, אתם הופכים להיות שומרי ראש, ולא הורים, ולא חברים, ולא אוהבים. תארו לכם, חיים, תארו לכם את אותם חיים של אם שהיא אוהבת בלי הצורך להגן ולשמור, שהיא אוהבת מתוך הידיעה שיש משהו גדול מלמעלה ובריאה אחת שלמה שמסייעת לה להגן על ילדיה, ששום דבר רע להיונה להם. עזבו, אנחנו לא נכנס על דברים שהיא חוותה בילדותה, לא סתם הלוויה תפרוץ ממנה, אותה ילדה שלחה בשבילים והותקפה, תהיה חייבת להיות שומרת הראש של ילדתה או ילדה. וברגע שהיא תשתחרר מהאמונה שהאהבה היא שמירה והגנה, ותצא, תפוטר לאלתר מתפקיד השומר הראש האישי, הילד האישי של הנער המתבגר יחווה אותה באהבה תאורה או צלולה. הוא יחווה את התקשורת הבריאה איתה. כשהוא ישתף, הוא לא יקבל תמורה של, הוא לא יקבל תגובה של הגנה. כשהיא תהיה נוכחת, היא תהיה שם מאהבה של כאן ועכשיו, אמיתית, מדויקת. וגם כך אפשר לראות את מושג אהבה בהורות ואהבה. ניקח את חוויית הלידה. חוויית הלידה ואיך היא משפיעה עלינו כאהבה. אני הרבה פעמים עושה תרגיל כזה שלמדתי מבחורה צעירה, תמימה וחמודה שזרקה לי אותו ברגע מאוד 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 לא מחייב, ככה בחוויה של חברות. אותה בחורה אמרה לי, בואי תחווי רגע את רגע הלידה שלך. ואני עם כל היכולות שלי וזה שאני אחווה, מרימה טלפון לאמא המרוקאית שלי, אמא איך ילדת אותי? ועכשיו תגידו לאמא מרוקאית, שילדה 6 ילדים, שאלו אותה באיזה שעה היא ילדה אותך ואיך הייתה הלידה, אז היא טוב, רגע כפרה, בוא נבדוק. אבא יצא לסרט, אני חיכיתי, אתה צריכה לצאת, סגרתי רגליים, עוד פעם חיכיתי, איזה תחושה הזאת, תחשבו
על אני יוצאת וחוזרת, נאהבת, לא אהובה. חוויית הלידה משפיעה עליכם ועל ילדיכם בחוויית אהבה. והיא מגיעה אליי, אם, שבבדיקה, בתקשור, אני צוללת לרגע וברותה של הבת הבכורה שלה. יש לה בעיות במערכות יחסים עם הנערה הבכורה, נאהבת, לא אוהבת, תחרות סמויה, את מסרסת, את מגבילה. ואני בצלילה עמוקה על חוויה, אל חוויית העוברות של ביתה הנערה, אני מוצאת ואני שואלת אותה, יקרה, האם ביתך הייתה לקודה בחבל הטבול בביתנך? וסכר הדמעות יפרוץ, ואנחנו נבין יחד, כן, אותה אם הייתה בשמירה הריונית, הנערה במצב מצוקה נולדה, כשחבל הטבור הכרוך סביב גרונה היה כרוך כמה פעמים, ובנס היא נולדה וניצלה. וכשתשב שם האמונה לאותה אם, אני אוהבת אותך, ואת חייבת לי את חייך. אותה אם בחרה לצאת לחופשת לידה, שמירת לידה, כפתה על הרופא להעניק לה שמירת לידה, הייתה מאוד אחראית, הזעיקה את בן הזוג שלה בחודשים מוקדמים לפני התאריך, כדי להציל את ביתה. וכשיושבת באם הזו האמונה, וגם בילדה, ככה אני חייבת לשתף אתכם בדימוי שיצא. דימוי של ילדה מחוברת כמו בחוט מסתלסל אל אמא, וכל תנועה של האם רק חונקת ומגבילה אותה, ואינטואיציה מאוד פנימית של האם הייתה אומרת לה לנמוח, להירגע, ואותה ילדה הייתה רפה ונושמת וחובה את החיים ללא סכנה. או שלחילופין לראות כיצד כמו דגים מחרסמים, הדגים האלה שנשלחו מהם כמו סרדינים קטנים שמחרסמים את החוט הטבורי הזה ומשחררים נשימה שמצילה את חייה. אז אוקיי, אז יש לנו פה ברית נשמתית בין אותה הילדה, אני נאהבת, אני אהובה, אבל אני חייבת לך את חיי, תאהבי אותי, את חייבת את חיי. חבר'ה, שום מערכת יחסים של חובה וחשבונאות לא הופכת להיות בריאה. וכשתשוחרר האם, תשוחרר הבת, וממערכת של חנק ותקשורת לקויה, תהיה שם התקרבות נפלאה. היפה הוא שבמהלך הטיפול, אותה ילדה שאיך אמרה האם, שתי שניות של שיחת טלפון הייתה מנתקת לה, טוב אמא, יאללה ביי, אני צריכה לזוז. אז במהלך הטיפול הילדה מתקשרת, והאם, טוב, מה שלומך? והילדה ממשיכה ומעריכה את השיחה הארוכה, ומסיימת ואומרת, ושיהיה לך יום קסום, אמא. בואו תמצאו נערה מתבגרת שלא עברה תהליך כזה מקסים. שלא יהיה לכם ספק. אתם, כולנו, כל ההוויה הזאת, כל מה שבקפה ואהבת, שמבוססים במשפט ואהבת לרעך כמוך, הם באים לאו דווקא מהמונח הדתי מיושן, אלא האמירה הזאת ש... שכולנו מחוברים כחוטי אור זה לזה, כשאתם מנקים את עצמכם, כמו, איך אני אומרת, ניגוב אבק כזה בטיפול ממערכות אמונות שלא משרתות אתכם, זה משפיע על הילדים שלכם. אני רוצה לצאת להפסקה ונחזור עם עוד סיפורים. תודה.
צהריים טובים, חזרתם אל אירי זוהר וייץ, מנחה מתקשרת, מרפא ויוצרת קלפי ואהבת במרתון שידורים בנושא אהבה. איש הסאונד שהוא במקרה גם רואי שוחד, מנכ"ל ומייסד החיים הטובים כאן ברחוב אלת, שהיה אמור לעלות איתי תוכנית בנושא אהבה והזדמנות שנייה, החליט שהוא מעלה כאן שיר, ואני באפיפוניה שלי, בעודי מדברת על מערכות אמונות וקשרים ואהבה, נשבעת לכם שלרגע אחד ירדה לי כאן דמעה. והשיר הזה, ברור לי, יש לי הצטות מאוחרות, צליח להזיל בי דמעה דווקא בגלל קשר של נשמות, איך אני אקרא להם, אני לא בא, אני לא אדם שלמד בעולם הרוח באופן פורמלי, הכל עובר לי בדאונלודים כאלה מכל מיני, אבל אני קוראת לזה אהבה ונשמות פרויקטוריות, ואני מחברת את זה לשיר הזה ולרואי. לא רשמתי את זה ככה להעלות את הנושא הזה בתוכנית, אבל דווקא בגלל שהשיר הזה התנגן לו, אני רוצה לשתף אתכם על קשרים בין נשמות בחיים הללו ואהבה. בוא ניקח את הסיפור ביני ובין רועי, כתבתי פרומו היום בפייסבוק על התוכנית, הכרתי את רועי לפני 4 שנים, הרמתי טלפון אליו, הוא הרים, אנחנו עדיין רבים על העניין הזה, הזמין אותי לשדר, אני כמנהלת שיווק בעברי, ביציאה מאוד מתוחכמת, אתה צריך שלם לי שאני אגיע או משהו כזה, ואז הוא אמר, תבואי והשטיח האדום יפרס לפנייך, ואני אמרתי, רבק, אני חייבת לראות מי זה החצוף הזה שדיבר אליי ככה. הזזתי את השוון שלי, הגעתי לרחוב אלת, רחוב לא מוכר, אני דרומית, חוץ מהים, שום דבר לא יפה שם, ומגיעה לרדיו שהיה אז, אחר כך הוא עבר לבית ציון אמריקה וחזר שוב לאלת, ומגיעה לרדיו ומכירה את רועי, ואתם יודעים את זה, ואתם מכירים את הרגע הזה,
שאתם יודעים שהכרתם בן אדם, שום דבר, אין שום מכנה משותף בינינו, כן? כל מה שאני נוגעת פה, המכשירים, הוא נלחץ, כולו כפו. אני נכנסת לאנשים באמצע הדברים, עושה פה רעש, הוא בשקט שלו, ויש שם חיבור כאילו הכרנו. מאון לאון, מאותו רגע, לא שידרתי, חברים. אני הפכתי להיות המנקה של האולפן. עליתי על מכנס קצר, החלטתי שאני מנקה את האולפן, ומגייסת בתוכנית שידור ברחוב ולעת, דברים לתחנה הזו. הבאנו מראות, הבאתי, החלטתי לרשום נהלים, ומאז הקשר בינינו הפך לקשר נשמתי. מלא מחלוקות, מלא אתגרים בדרך, אבל ברית של אחים. וזה מעביר אותי עכשיו, אחרי הסנטימנטליות הזו עם השיר הזה, אחרי תקופה מאוד, מאוד ארוכה, 6 חודשים, אני כאן שוב בחזרה ברחוב ולעת הזה, ורק רחוב ולעת יכול להזין ממני דמעות ככה, ואני רוצה לחבר אתכם על אהבה ונשמות פרויקטוריות. יש בחיים האלו במקרים, בטיפולים, וגם על רואי ועליי בדקתי את הסיפור הזה בינינו. למה יש חיבור, למה יש איזשהו צורך נשמתי שלי להיות שם מלווה ולדאוג ששום דבר ומאום לא יחסר, לעלות ולהתעלות מעל המחלוקות. ברור שיש פה ווין ווין. ווין ווין. רואי חווה אהבה ברגע שמישהו נחלץ לעזרתו. רואי, אני לא יודעת אם הוא מרשה לי בחוץ, אבל זה רואי, זה לא לקוחות. הוא עבר באדם שכל כך הרבה מתקשרים ומאמנים. אני נאהב כשאני במצוקה ומישהו נחלץ לעזור לו, ואני הדמות האימאית עם כל הפנלי פנלי, הדמות האימאית שתעזור ותנקה. כמובן שווין ווין, גם אני הרווחתי. אני, הייעוד שלי, לאהוב אנשים ללא תנאי. אני אוהבת אותו ללא תנאי. לא משנה מה הוא יעשה. הוא יאהב, אני אוהב אותו ללא תנאי. וזה הקשר. אנשים שהם נשמות פרויקטוריות מזדמנות לחיים שלנו כדי להתמודד עם אותם שיעורים. עם כל השוני, עם כל האתגרים שכל אחד מאיתנו חווה ביחד ולבד, הנושאים היו מאוד משותפים. אנחנו אדם, אנשים שונים, אבל האתגרים מאוד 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 דומים. מה גם שבאחת הפעמים בין בילוי לבילוי, אנחנו בין שידורים, היינו מבלים ושותים אלכוהול, אז בין שידור ובילוי, בתקשור גלגולי, יצא שרואי אותות ענך המון, ואם מישהו יעשה עכשיו גוגל בלייב, יבדוק איך תות ענך המון עם ככה מתואר, עם צליעה ברגל, תסתכלו על הלסת שלו, זה רואי. ושכחתי את שמה של אותה מיתולוגית שליוותה את תות ענך המון עם עצמות הקלועות האלה, השחרחורת, הנאווה, זה הקדומים. הוא נכנס אליי לחדר ועשה לי תנועה מגונה, שתצונדר, תצוזר, פסט. אבל בכל מקרה, הבטחתי לו שאני הולכת לעשות פה חשיפה מלאה. אז תות ענך המון ואותה אחת, היה להם שם קשר, וכנראה מאז הוא נקרא בעיניי תות ענך המון. אז בא, זה נושא של אהבה ונשמות פרויקטוריות משותפות שנחלצות זה לזה. ובוא נגיע שם ככה לנושא של נשמת אב ואהבה. פריסות הקלפים בקלפי ואהבת, אפשר לראות את, יש את קלף השליח, הבורא, הדמות הבאית, יש את קלף הגעגוע, הערגה וההחמצה, שיוצא הרבה לאנשים, ניתן להבין על הקשר עם דמות האב. מה זה אב? אב, מעבר לאב האנושי, אב הוא הבורא, הבריאה. אני מוגן על ידי האב, אני נאהב על ידי האב, אהבת אב. ואב הוא הכל. והגיע אליי לפני 4 שנים, בחורה צעירה ברווקותה, אני תמיד מתעקשת לעשות מסיבות רווקות, כי למרות שזה הכי שטחי לכאורה, ממש לא, זה הגיל שבו הכי חשוב להזכיר לנשים לא להתפשר על אהבה ולאהוב את עצמן. והגיע אליי בחורה שהכרתי באחת מסיבות הרווקות, הגיע אליי לטיפול במשרד, והיא כל כך רוצה להינסה, כל כך יודעת מה היא רוצה, כל כך אוהבת את עצמה.
בבדיקה בפרסת הקלפים מוצאים ונמצא שאותה בחורה נקרא לה צליל, היא זמרת, בגלל זה ככה עלה לי צליל, אותה צליל גדלה עד גיל 5 עם אב מדהים, חוותה משפחתיות מדהימה והגנה, אב מלח הארץ, לוחם, איש עצמאי, אהב את אמא, ובגיל 5 חרב עולמה של אמא וחרב עולמה, הוא נפטר וצליל נותרה בלי המנגינה, בלי דמות האב. וכמה, לא משנה, הוא השאיר אחריו קר כלכלי מאוד בטוח, והיא ממנה את לימודי התואר השני שלה, והיא איכותית והיא טובה. אבל בפרסת הקלפים, כשאני מבקשת לבדוק מה זה שלא ממגנט שם אהבה, משמר, ומביא אותה לחופה כמו שהיא רוצה, נמצא באמת שאמונה שאומרת, אף אחד, תימו לב, אף אחד לא יאהב אותי כמו אבא שלי. אז חבר'ה, מה עושים? מתקשרים. אם עולה, אז עולה. ועולה בתקשור. את זה כאן אני אגיד את שמו האמיתי, כי הוא עדיין זכור לי. אריה. עולה בתקשור אריה עם הילדה, אחרי שנעשה הייעוץ, ואיזה גברים מתאימים, ומה, ומו. ואנחנו רוצים לדבר עם אריה, שידבר איתה על אהבה, ומה הוא חושב על אהבה בעבורה. וכשאתם, אצלי בכל אופן, כשמגיעות נשמות מוכרות, טובות, לא טפיליות, נשמות מן האור, אני מתעסקת רק עם האור, אין טפילים אצלי. ואותה אחת רוצה להרשים את הבת שלה, לגרום לה, לסמוך, ולהאמין שהיא נוכחת, שהיא שם, שהיא שומרת עליה ומגנה, היא בוחרת לדבר ולהראות לי סמלים בשפה של עולמה. ואותו אריה מראה לי דברים כמו בוכנות, ואני עם הידע המכני שלי נוראי, בוכנות וגלגלים. עד שלא נפתח מכסה מנוע, לא קלטתי. מה מילה צליל? אבא שלך מוסכניק? כן. אנחנו רואים שעוד אותי מנסה הפסקה לשיר, לא, אנחנו נמשיך. ובאמת אותה הצליל, אני שואלת אותה הצליל, אבא שלך מוסכניק, צליל עונה, כן, מנהל מוסך גדול, רשת מוסכים, אנחנו מתפרנסים מזה עדיין. ויאללה, מתחיל התקשור, ובתקשור אבא מדבר בשפה של אבא מוסכניק. והוא אומר לה, יקרה, ואנחנו מדברים חבר'ה שוב על הפחד של צליל, לא לבחור נכון, ואף אחד לא יהיה כמו אבא שלי. שהרבה פעמים היא לא מוכנה להתפשר, והיא הולכת על הגדולים מדי, והאיכותיים מדי, וארוחות דייטים עם הבזיליקום והפלצנות, ומוצאת שהם שטחיים וריקנים, ואבא אומר לה, תגידי צליל יקרה, שאת קונה רכב קקמייקה, זו שפה שלו, ואת פותחת מכסה מנוע, מישהו יכול להבטיח לך שהמנוע הוא מנוע ישן? לא. כמה רכב קקמייקה יש בו מנוע חדש? ולחילופין, כשאת פותחת רכב מרצדס, ניילונים, חדש, מישהו יכול נראה בעבורי חדש? מישהו יכול להבטיח לך שהמנוע הוא לא קקמייקה? ובטיפול ואמונות, משחררים את צליל מאף אחד לא יהיה כמו אבא שלי, לסמוך אמונות שמגבירות את השיפוט העצמי שלה, את הביטחון העצמי שלה, לבחון, גם במקומות שהם לא מוכרים. טיפולים בין הפשוט, הוא לא נאהב, הוא לא ערכי, ועוד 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 ועוד. בוא נדבר על אהבת אב, שמעכבת מגנות אהבה או מערכת יחסים. מגיעה אליי בחורה חוזרת בתשובה, דפנה, שם בדוי, ועל אף מספר שנים הרב מהם שבהם היא על תקן גרושה, אוקיי? אנחנו נסיים עם המקרה הזה ואחר כך נמשיך שיר ואני אפרט מכם, אבל על אף שהיא גרושה כבר מספר שנים, אותה דפנה לא מצליחה בכלל להניע לכיוון מערכות יחסים, שלא לדבר בכלל אהבה. היא חוזרת בתשובה, והמצב הבריאותי שלה מידרדר, והיא גרושה לא צעירה, ועצב ודיכאון, וכל השרשרת הזאת מובילה אותה מטה.
כשאני בוחנת מה זה שם שמעכב אותה בלמצוא אהבה חדשה, על אף שכל הכבלים בן זוגה הקודם השתחררו, אני מוצאת את אותה ילדה שהוקרבה, חבר'ה, הגעתי אני חושבת לתקופה מאוד כהנית בראשיתית קדומה, אותה ילדה שהוקרבה למען האל. אנחנו מדברים על תקופה של הקרבת בנות וזה היה, ואסור לה לבגוד באביה הרוחני, באלוהים, בבריאה, אסור לה. זו הסיבה שהיא חזרה בתשובה, והיא מצאה שם את האהבה האדירה. הרבה נשים חוזרות בתשובה, ואני אומרת להם בשיא הציניות, עם כל הערכה לכתובים וליהדות, לאהוב את הבורא, זה לא להינשא לו. אהבת הבריאה, תמצאו אותה בכל דה, בכל עץ, ילד, בן זוג, זה שם, זה קיים. ושחררנו אותה מהפחד הזה. הנוראי, להמרות את פיו של הבורא, או לבגוד בו, מחלתה הוקלה ואולי אף נעלמה, והיא נשואה היום בשנית. אלו הם רק טעימות מחדר הטיפולים ואהבת, אלה הם רק דוגמאות קצרות, אולי ארוכות, יש שימצאו בהם טעם ויש שימצאו שאין בהם טעם, יש כאלה שימצאו בזה מן המוכר, אבל קלפי ואהבת הם כלים מדהים לסרוק בשכבות נשמות וחיים הללו קודמים, אמונות, הם כלי פסיכולוגי לחלוטין, מעבר לעבר ועתיד שזה הדבר השולי ביותר בעיניי, קלפי ואהבת עוזרים לי ולכל מי שיבחר, להגיע לנקודות הללו, ובפשטות ובקלות לרפא, לטפל, לתקן. אז יש עוד כהנה וכהנה דוגמאות, ואני רוצה לסיים, לפני שנעלה ככה איזשהו שיר, אהבה וכל אהבה. אל תקשיבו, אף אחד מסביב, לא בכלל, אלא רק אחרי שהזנתם לקול הזה של הלב. אהבה עצמית זה לא קלישאה. לכל מי שעדיין לא מצאה את הזוגיות שלה, ואני רואה שהאהבה העצמית בה עדיין חסרה, אני אישית, ברמה האישית, אומרת, בורא כל שישנו, תודה שלא בחרה. כשהבורא אומר לכם לא, ולא, ולא, הוא אומר לכם לא, אני מתכוון שמגיע לכם טוב יותר ובפעם האחרת. על אהבה לא מתפשרים, אהבה היא קיימת. וכל עוד איש או אישה לא יהיו באהבה עצמית, הבחירה היא לא תהיה הבחירה הראויה. אז כאן עיר זוהר וייץ, לצהריים סנטימנטליים אלו, אני מאחלת לכם אהבה. אהבו את בחירותכם, את מה שכן ולא נעשה. ואף פעם, אף פעם לא מאוחר להתחיל לאהוב. תודה רבה וצהריים מופלאים לכם. למציאות כמעט שאפשר לגעת